הגענו ביום שני בבוקר לתאילנד, וביום חמישי בבוקר תכננו יום די עמוס. אני ממש זוכרת שבבוקר ילידיה הכניס את הכל לגוגל מפס, ולא הרבה זמן אחרי שיצאנו הייתה התאונה. יותר משלוש שנים עברו מאז הציע ידידיה לקסם להינשא לו. האמת שממש כאן ידידיה הציע לי נישואים. זה היה בשקיעה, בעזרת חברים הוא סידר כאן את המקום, שלף טבעת. כשידידיה ואני התחלנו לצאת, אז מהר מאוד הוא הכניס אותי גם למשפחה שלו וגם לחברים. והרבה פעמים הרגשתי שכשיש דברים שמטרידים אותי ודברים שאני מתעסקת בהם, שהם שייכים לי, הרגשתי שידידיה מרגיש שזה שלו, שזה שלו כמו שזה שלי. שזה משהו משותף שאנחנו צריכים לפתור אותו ביחד בשביל הזוגיות שלנו, שלשנינו יהיה טוב יותר. ידידיה כל הזוגיות אמר לי, אשתו כגופו. ואהבתי שהוא שומר לי כנות אמיתית כזאת, שהעמיסה אותי, והבנתי שהיא רק בשבילי. בשנה האחרונה באה קסם בכל שבוע אל המקום שהיה לה לבית. אל בית הוריו של ידידיה בנוף הילון. שלום. שלום. מה נשמע? מזמן לא הכנתי את השמרים. את יודעת, ידידיה תמיד אהב את השמרים. תמיד הייתי מכינה לו. בתיק יש שני תאים בצדדים. זה בדיוק הגודל של תבנית אינגליש קייק. ידידיה השתחרר במרץ 2017. אני עוד הייתי בשירות הצבאי, חיכינו שאני אשתחרר מהשירות שלי, והבנו שאנחנו רוצים לעשות משהו זוגי בשבילנו, רגע לפני שאנחנו מתחילים את המרוץ של החיים במרכאות. אנחנו פה איפה שצילמו את השודדי הקריבים, בסירה יש לנו מרפסת פרטית, קסם תגידי שלום. מרפסת פרטית. היה חשוב לנו מאוד למצות את הטיול, וממש ניסינו למתוח אותו באורך, לצאת כמה שיותר מוקדם ולחזור מאוחר כמה שאנחנו יכולים. שימו לב איך ידידיה מאכיל את הפיל. תאבון. ובטיול פתאום היינו 24/7 ביחד, ובאמת אני יכולה לספור על כף היד את כמות הפעמים שנפרדנו. אולי פעם אחת הלכתי לאסוף את הכביסה בלעדיו, וגם מאוד התלבטנו אם אנחנו הולכים ביחד או לא. חיכינו לזה מאוד. אני זוכרת שידידיה כמה פעמים בטיול אמר לי, וואי, את מאמינה שאנחנו פה? אשכרה עשינו את זה, את קולטת שאנחנו במקום הזה? טרגדיה בירח הדבש. ידידיה קלרמן, בן 26, נהרג בתאילנד מפגיעת מכונית בזמן שצעד ברחוב עם אשתו קסם. היא נפצעה קל, הנהג הפוגע היה ככל הנראה שיקור. הפער היה תאומי. בין פסגת החלומות שלנו, אין ספור תכנונים, זוגיות הכי טובה שיכולתי לבקש, לבין מוות. קסם מוצאת את עצמה לבדה בסוף העולם, וברגע הזה היא מבינה שעליה לגייס את כל הכוחות עכשיו כדי להחזיר את ידידיה הביתה. אני זוכרת שממש אמרתי לידידיה, ידידיה, אני לוקחת אותך הביתה. אני דואגת שאתה תגיע הביתה. אני שומרת עליך, אני איתך, ואנחנו נחזור הביתה, אל תדאג. הרגשתי מאוד מחויבת לו, אשתו כגופו. מבחינתי אנחנו חוזרים הביתה לשבת. ידידיה חוזר הביתה לשבת ויהי מה. היינו צריכים להגיע לעירייה, לקבל דוח מהמשטרה, הרבה ניירת כדי שאנחנו נוכל להעביר את ידידיה בשדה התעופה. אנחנו יוצאים לנסיעה לא פשוטה, מפאי לשנגמאי, זאת נסיעה שאורכת בערך 3 שעות, מאוד מפותלת. ואחרי נסיעה מאוד ארוכה אנחנו מגיעים לשדה התעופה, ואני מבינה שאין כל כך עם מי לדבר, ורגע לפני שאנחנו אמורים לעלות על הטיסה, אני מבינה שזה לא מתאפשר, שלמרות כל המאמצים ידידיה לא יוכל לעלות על הטיסה הזאת. אנחנו הרגשנו שהכי חשוב לנו שקסם תבוא הביתה. דאגנו לה מאוד. רצינו לראות אותה. הידיעה שהיא מתמודדת לבד, קשה. ידענו שלידידיה כבר לא נוכל לעזור.
לא נוכל לעזור. הייתי חסרת עונים מול המציאות הזאת, והייתי חייבת לשמוע את רבקי אומרת לי מה לעשות עם הבן שלה, כי זאת אמא של ידידיה, ובאותו רגע אמרתי שרק היא תיתן לי את התשובה, הרמתי אליה טלפון, אמרתי לה, רבקי, זה המצב, מה אני עושה? ובאמת בלי, באמת בלי לחשוב, היא אמרה לי, קסם, ידידיה נשאר, את חוזרת. קיבלתי את התשובה שלי, אני התחלתי את המסע לארץ, באמת בידיעה ש... ששומרו על ידידיה, והוא לרגע לא היה לבד. ביום ראשון, בשעות הבוקר, נחתה בארץ גופתו של ידידיה. ראיתי את ידידיה, ומשהו נרגע. הצלחתי קצת לחזור לנשום. השנה האחרונה הייתה שנה מאוד קשה. ואני חושבת שמה שמרים אותי בשנה הזאת ועושה לי טוב, זה ידידיה. כשהוא היה, אז הוא אמר, אשתו כגופו, ואני מרגישה שהוא ממשיך ליישם את זה, ואני שמחה שהוא מבין שהשמיים הם לא הגבול כרגע, ואני שבת ממנו הרבה מאוד כוח. אני שומעת אותו אומר לי שהוא רוצה שיהיה לי טוב ושאני אהיה מאושרת.